המחשבות שיש לכל אחד מאיתנו שלא פעם מנהלות אותו וקובעות לו את סדר יום. יש מחשבות שאנחנו יכולים להניג אותן ויש מחשבות שמניגות אותנו. יש מחשבות שמובילות אותנו לעבר היעד הרצוי. יש מחשבות שמפזרות אותנו לכיוונים שונים ומונעות מאיתנו להיות במקום הטוב שאנחנו מעוניינים. בעזרת השם ניכנס לעומק העניין דרך תורה וליקוטי מוהר"ן, ליקוטי מוהר"ן פי ד', יש את זה בדף שלפניכם, נאמר כך, איתה בגמרא, במה הארכת ימים? אמר לו, ותרן הייתי בממוני. לבאר זה צריך לידע מה דעית בזוהר הקדוש, וזה לשונו. תח הזה, בשית ימי בראשית, בכל חד אית לפרצופה דעה ודרגה דעניג לי, ולא תשכח יום דלית בטוב. וכל יום היית לגדר מלבר, ולא יעול כל ברנש לאהו טוב, כגון חושך דחסיה לנאורה, ובגין דה, מן דאי הוא חייבה, ויעול למינדה רזין דאורייתא, כמה נחשים והקרבים מבלבלים מחשבתי, דלא יעול לאתר דלאו דילי. מקווה שהתרשמתם לטובה מהקריאה התאמה בארמית, עכשיו בעזרת השם אנחנו נשתדל לתרגם את זה לעברית. הכותרת היא במה הארכת ימים. במסכת מגילה יש בגמרא כמה חכמים שתלמידיהם שואלים אותם במה הארכת ימים. הם מבינים שאריכות ימים אינה דבר מקרי אלא תוצאה של עבודה רוחנית. אנחנו נתייחס רק אל חכם אחד שמופיע שם, שנקרא רבי נחוניה הגדול. ייתכן שרבי נחוניה הגדול זה מה שאנחנו מכירים, רבי נחוניה בן הקנה, ושם רבי עקיבא שואל אותו, במה הארכת ימים? אז אולי בשביל שיהיה לכם את הרקע, רבי נחמן יש לו שיטה. הוא נותן כותרת בתחילת התורות שלו, ואז עוזב את הכותרת, עובר לעניין אחר, ובסוף הטקסט מקשר את העניין החדש לכותרת. אז ככה זה גם לפנינו. השורה הראשונה זה ציטוט מהגמרא, במה הארכת ימים, אמר לו ותרן הייתי בממוני, ועכשיו ב-20 שורות הבאות הוא מביא סיפור מתוך הזוהר הקדוש. אז לפני שאספר לכם את הסיפור מתוך הזוהר הקדוש, אז אומר לכם קצת על הביטוי הזה במה הארכת ימים. אז כפי שאמרנו, בגמרא שם יש כמה חכמים שתלמידיהם שואלים אותם במה הארכת ימים. למשל על רבי זכאי מסופר, וכוסו חכמנו מפורש, ששאלו אותו במה הארכת ימים, אז הוא אמר שהוא מעולם לא יחסיר יין לקידוש בשבת. גם כשהוא היה במצב של עניות גדולה, ועל פי ההלכה מותר לעשות קידוש על לחם. הוא תרח מאוד שיהיה לו תמיד יין, ופעם אחת שלא היה לו מעות לקנות יין, אז אמא שלו מכרה את המטפחת היפה והמיוחדת שהיה, סתם מסירות נפש על העניין, והגמרה שם אומרת שרבי זכאי נפטר, הוא השאיר לבניו 300 חביות יין ירושה, זאת אומרת שבדבר שהוא כל כך עידר בו, בשבת קודש, אז הוא הוריש לבניו, וכשאמו נפטרה, היא הותירה 3,000 כדי יין לנכדים. אני מקווה שזה לא ההפך, זאת אומרת שהוא 3,000 והיא 300, אבל את הרעיון הבנתם, אפשר לבדוק בגמרא. ויש שם כמה וכמה חכמים. החכם שיותר מעניין אותנו, שאותו בעצם הביא רבי נחמן, זה רבי עקיבא. אז הנה, תסתכלו אולי בתחתית העמוד,
שאומנם הבאתי את זה כמקור מספר 2, אבל שתדעו, זה בא רק להסביר את הכותרת של רבי נחמן, שנדע במה מדובר. שאל רבי עקיבא את רבי נחוניה הגדול, במה הארכת ימים? עתו גבה זה וכמה חולה. סליק יתיב הרישה דדיקלה. כתוב, עתו גבה זה, זה שם המפרשים אומרים, זה המשרתים שלו, באו המשרתים של רבי נחוניה הגדול, שהם שמעו את השאלה, במה הארכת ימים, הם רצו להכות את רבי עקיבא. למה? כי השאלה הזו יכולה להתפרש כמו קינטור, או כמו עין הרע, או כמו צרות עין, וכמו למה אתה מאריך ימים, לא, או זה יכול להישמע בקטע של ענווה, באמת תורה היא וללמוד אני צריך. מה אדם גדול כמוך עשה בשביל שזכה למתנת אריכות ימים? כדאי לדעת שאריכות ימים זה דבר שילך להתבהר מתוך הטקסט של רבי נחמן, אנחנו בדרך כלל מתייחסים את הביטוי אריכות ימים לגיל מופלג. משמע מתוך מה שנלמד היום שאריכות ימים זה לא רק גיל מופלג 100, 105, 110, 120, אלא גם שהימים עצמם ארוכים. בהמשך אנחנו נראה שרבי נחמן לוקח אותנו למקום כזה שלפעמים יש יום שהמחשבות של האדם מונעות ממנו, זה יכול להיות עצבות וצער ודאגות וקינה, מונעות ממנו מלפגוש את הטוב שיש באותו יום. יכולים לעבור ימים שלמים מבלי שיש לנו גישה אל הטוב של אותו יום. ואדם שהוא טרוד במחשבתו ושדעתו לא מיושבת, יכול להיות לו יום מאוד קצר, למרות שהוא ער מ-6 בבוקר עד 12 בלילה. אתם מעניינים בראש של חלק מכם התופעה זה מוכרת, לפעמים המחשבות לא נותנות לנו ליהנות מהיום הנוכחי. אז משמע שאריכות ימים, זה שהיום עצמו הוא ארוך, הוא פורה. אני זוכה להיות בתוכו ולפגוש את הטוב שבו. אז בכל אופן, המשרתים של רבי נחוניה הגדול, כעסו על רבי עקיבא על הקינטור הזה, הם לא ידעו שהוא רבי עקיבא, זה נראה להם סתם אחד, ככה זה מובן מהמשך, ואיך רבי עקיבא נמלט מהם, טיפס אל ראש הדקל, היה זריז, עלה אל ראש הדקל. ואז שואל את רבי נחוניה, שהיה שם כנראה למטה, כתוב את הכבש אחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה ב-40. אם כבש, למה התורה צריכה להגיד אחד? שאלה על פרשה של קורבן התמיד. ויכול להגיד, אחד זה כפילות. שמע את זה רבי נחוניה ואמר, הוא תלמיד חכם. המשמעות של זה, זה אומר שכשהוא בא לשאול אותי, במה ארכת הימים, זה לא היה שאלה של קינטור. זה לא הייתה שאלה של צרות עין. תלמיד חכם, שהוא שואל, במה ארכת הימים, הוא מתעניין. הוא באמת רוצה ללמוד ממקום של לימוד תורה. אז הוא אמר לו, אז קודם כל הוא ענה לו, על השאלה הזאת, אחד הוא מיוחד שבעדרו. זאת אומרת, למה התורה אומרת, כבש אחד תעשה בבוקר של דקול, כך כבש לקורבן התמיד, תיקח את הכבש הכי מובחר שיש לך בעדר. גם אומר, ברגע שרבי נחוניה שמע את השאלה הזו, הוא אמר, שבקו, דיינו, אמר להם שרתיו, תעזבו אותו, הוא בסדר, בזכות השאלה הזו, הוא טעל כאן כנו. אמנם, המפרשים, תוהים על העניין מה כל כך עמוק או מיוחד או מבריק בשאלה הזאת. את הכבש אחד תעשה בבוקר ושמזה רבי נחוניה ידע שרבי עקיבא הוא אדם גדול. אז פה אפשר להגיד במאמר מוסגר שיש מדרש שכותב שהתאספו כמה חכמים לברר ביניהם מה הפסוק הכי חשוב בתורה. פסוק אחד. אחד אמר, ואהבת לרעך כמוך, אחד אמר שמע ישראל, אחד אמר זה ספר תולדות אדם ביום בו אלוקים אדם, ואחד אמר את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני בין הארבעים. זה הפסוק הכי חשוב בתורה. והמהר"ל מסביר את העניין הזה, איך, מה כל כך מיוחד הפסוק הזה, אלא
שזה פסוק שמעיד על תמידיות, על קריאות בעבודת השם, וגם, כאילו, בבוקר אני מקריב משהו לכבוד השם, משהו מתוכי, ובערב. אז זאת אומרת, אני פה מקשר את זה למדרש הזה, שהוא, הכבש אחד עשה בבוקר, תגיד את זה נזנור בין זה, כי אני רואה אצל חכמי ישראל, זה פסוק שהוא קוד ל- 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 לעניין הכי מרכזי בעבודת השם. אגב, מדרש כזה לא מצאו את המקור שלו, הוא מופיע, יש חיבור שנקרא עין יעקב, והמלקט של אגדות הש"ס, שזה הפך להיות חיבור קלאסי ונפלא בעם ישראל שנקרא עין יעקב, שהוציאו מכל הש"ס את האגדות וקיפצו אותם ביחד, אז הוא גם, המלקט כתב גם פירוש, הוא נקרא פירוש הכותב. אז שם בהקדמה הוא כותב שהוא ראה מדרש כזה. הוא לא כותב איפה, אבל הוא היה נאמן על גדולי ישראל, והוא מצטט ממש מדרש, אבל כל אלו שמצטטים אותו, מצטטים שמביא את זה המחבר של עין יעקב, ולא מצאו את המדרש הזה במקור. בכל אופן, ציינתי את זה, בשביל שנדע אולי הפסוק הזה, את הכבש אחד עשה בבוקר, זה קוד לאלו שהחליטו לקחת את חייהם ברצינות, עד כדי כך שיש חכם שאומר שזה הפסוק, הכי חשוב בתור. קודם כל, תמידים כסדרם. זה אם יש צורך, יש גם מוספים. טוב, אז רבי נחוניה, אחרי שרבי עקיבא עובר את הטסט, ואומר לו גם, רבי נחוניה עונה לו, תשובה עניינית על הכבש אחד, אומר לו אחד עם אחד שבאגרו, הוא משתף אותו בשלושה דברים שהם המפתח לאריכות ימים. אמר לו, מימיי לא קיבלתי מתנות, ולא עמדתי על מידותיי, וותרן הייתי בממוני. לפני שנראה את המשך הגמרא, בעברית פשוטה, מימיי לא קיבלתי מתנות, איזה פסוק אמר על זה שלמה המלך במשלי, שמים אתה לא תחיה. בפשטות אפשר להגיד שזה לא קיבלתי מתנות במובן לקבל דברים שלא התייגעתי אליהם או שלא מגיעים לי. בספר המידות רבי נחן אומר, מי שאינו מקבל מתנות אינו מתיירא מעלילות. היום זה מאוד מובן במציאות המודרנית שהוא כתב. אבל זה אומר, גם הוא אומר, מי שרבו מקבלי מתנות נתמעטו הימים ונתקצרו השנים. וגם מתאים, ספר המידות זה לא דברים זה דברים שרבי נחמן ניקט, אמנם זה עבר את העריכה שלו, את הניסוח שלו, אבל זה בדרך כלל, זה מובאות מחזל בעיבוד מסוים. אז אומר, מימיי לא קיבלתי מתנות, ולא עמדתי על מידותיי, זה הכוונה היא, לא התעקשתי שמשהו מסוים יהיה דווקא כפי שאני רוצה, ווותרן בממוני, ולא קיבלתי, ווותרן בממוני הייתי. זאת אומרת שאם היה לי איזה סכסוך כספי עם מישהו, אז הייתי ווותרן. זאת אומרת, תראו, יש ווותרן שהוא נובע מ, נקרא לזה, גמישות מסוימת, או חוסר רצון הרי, ויש ווותרן שבאמת נותן אמונה בקדוש ברוך הוא שמשהו יגיע אליו. עכשיו בוא נראה את העניין הזה, לא קיבלתי מתנות, כי עד רבי אלעזר, כי אבו משדר אלי מתנות מבין נשיאה, שהיו שולחים לו מתנות מבית הנשיא, לא אבו שקיל, לא היה מסכים לקבל. כי אבו המזם אלי, לא אבו עזיל, כשהיו מזמינים אותו לסעודות בבית הנשיא, לא היה הולך. וכשהוא היה צריך להסביר את עצמו, היה אומר, אמר להו, לא ניחה לחוד יחיה, ואתם לא רוצים שאני אחיה? ככה הוא הסביר את זה. הכתיב, שונא מתנות יחיה. רבי זעירא, אומרת הגמרא, כי אבו משדרי לי מבית נשיא, שהיו שולחים לו מתנות מבית הנשיא, לא אבא שקיל, לא היה לוקח. כי אבא מזמן אלי, אז כשהיו מזמינים אותו, אז הוא היה הולך, כן, לסעודות שם. ולמה, מה ההבדל בין
לקבל מתנות לו, וללכת לסעודה בבית הנשיא, כן, אז הוא אמר, התייקרון, התייקורי דמתייקרבי. זאת אומרת, כשבא אדם חשוב לסעודה, זה כבוד לבעלי הסעודה. אומר, אני בעצם, כשאני הולך לסעודה שלהם, אני מעניק להם. כמו שאנחנו רואים באמת, שהרב בא לשמחה שלנו, לסעודה שלנו, זה מכבד אותנו. אז יש פה בכלל קריטריון בנושא של מתנות. יש מתנה שהמכוון שלה היא לשמח מישהו, ויש מתנה שהמכוון שלה זה להשיג משהו מהזולת. חז"ל מומזים לנו מתנות שאתה מקבל שמישהו רוצה להשיג משהו, בסופו של דבר יכולים לגרום לך הפך החיים. זה יכול להיות הפך החיים גם במקום ההנאה שהמתנה נתנה לך, אתה חווה מועקה וצער. זה לא צריך, לא צריכים למות באופן טוטלי. יש בן אדם שמת ליום, מת ליומיים, מת לשלושה. אדם שנכנס לעצבות שלו, לחששות שלו, לדאגות שלו, מהחקירות, אז הוא באותם ימים יכול להפסיד את כל החיות שלו. זאת אומרת, שני מתנות לחיה זה גם במובן של פשוט לחיות. זה גם במובן של חיות, שבעצם לקבל מתנות זה יכול לקחת לנו את החיות. הלאה, ממשיכה שם הגמרא, ולא עמדתי על מידותיי, זאת אומרת, כל השורות האחרונות זה בעצם פרשנות על ביור, על הנהגותיו של רבי נחוניה הגדול, ולא עמדתי על מידותיי, דאמר רבא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים ממנו כל פשעיו. מי שלא מתעקש על העניין, שנאמר, נושא אבון ועובר על פשע. למי נושא אבון? למי שעובר על פשע. בעצם, רבי נחוניה הגדול אומר לנו שלושת הדברים הללו, העניין הזה שלא עמדתי על מידותיי, זה אם למשל רציתי שמשהו יקרה והוא לא קרה כפי שרציתי, אז לא עשיתי מזה עניין. זאת אומרת, אני לא התעקשתי על זה או הקפדתי על אלו. זאת אומרת, זה בסדר שלבן אדם יש את הרצון ואת בהירות הכוונה. אבל הוא לא עושה עניין, זאת אומרת, זה היכולת הזו למחול, זה היכולת להתגמש. למה מידותיי ולא מידותיו של הזולת? הוא לא לקח ללב מהזולת, הוא סלח לו תמיד, הוא היה נוח, אבל מה זה משנה הוא? על מידותיי, איזה מידותיי? אפילו שהיו לו מידות קשות, הוא לא עמד עליהם? אז ראוי להעמיק בזה, ברשותכם, אני לא עשיתי הכנה מספקת של להתעסק עם זה, כי כל המכוון הזה, קיבלתם בונוס, את הקטע הגמרא הזה, זה בשביל להסביר בראש הטקסט של רבי נחמן, מאיכן בא המקור, ותן הייתי בממוני. זאת אומרת, לשם כך הבאתי את זה. ולא רק זה, זה גם כל כך מעניין, שהיינו יכולים להחזיק שיעור רק על הקטע הזה של רבי נחוניה בן הקנה. זה רבי נחוניה הגדול. אני מזמין אתכם גם לנסות להעמיד מזה. וזה נפלא מאוד, כל מי שרוצה אריכות ימים. זה במה ארכת ימים? אומרת שגם רואים שכל חכם אומר משהו אישי. זאת אומרת, החכם גם היה יכול להגיד לו, זה מהשם יתברך. אני יודע מה. ואנחנו רואים שחכמי ישראל ידעו להצביע. זאת אומרת, כנתם, מיוחד כמו שרבי נחמן רוצה לרמוז לנו, שהקיצור ימים זה לא במובן שאדם חי מעט שנים, אלא שמשהו לוקח לו את הפניות. עוד מעט אנחנו נראה את זה מתוך הטקסט. שמשהו לוקח לו את השלווה, שמשהו לוקח לו את החיוניות. אז לאור הביאור של רבי נחמן, שעוד מעט תתגלה, בעצם אומר רבי נחמניה בן הקנה, אומר שלושת הדברים שלוקחים לבני אדם את החיות שלהם, שלושת הדברים שלוקחים להם את הפניות, את השלווה, זה סכסוכים המוניים, ומתנות, כשאנחנו רואים מה קורה אצל הציבור, ועשיתי לכם את ההבחנה בין, כל אחד מאיתנו יכול להרגיש מתי נותנים לו מתנה
שרוצים להשיג ממנו משהו, ומתי רוצים לשמח ממנו משהו. פעם שמעתי הגדרה יפה מאברהם ליפשיץ שלמדתי אצלו קצת, הרבה פעמים ביחסים בין גברים נשים בעבודה, אז הוא אמר, צניעות אמיתית, יש מחמאה לאישיות ויש מחמאה לנשיות. אומר, מחמאה לאישיות זה לגיטימי גם שגבר ייתן לאישה. אומר, אבל מחמאה לנשיות, אף אחד לא יגיד שזה דבר לא טוב במציאות המודרנית, אבל מי שרוצה להיות נקי צריך לשים לב לנקודה הזאת. אז אותו דבר, זאת אומרת, אז אותו דבר בהיבט הזה, אנחנו יכולים לחוש מתי המתנה באה לשמח, ומתי המתנה באה להשיג משהו, כי אני יושב ראש הוועד, כי אני סגן ראש העיר, ראש מחלקת הבינוי, ראש הזה, נותנים לי מתנה מיוחדת. וחכמי ישראל, רבי נחוניה בן קנה אומר, אצלי זה היה מוטו, תראו, זה לא מופיע בשולחן ערוך העניין הזה, אבל רבי נחוניה אומר, בעולם שלי אלו שלושת הדברים, על זה אני מצביע, אלו שלושת הדברים ששמרו על החיות שלי, שונא מתנות יחיה, ותרן הייתי בממוני ואינו מעמיד על מידותיי. כמובן שכל אחד מהם נותן שאלות שקשורות בשיעורי בית. ואני אומר את זה, מי שהנושא הזה מדבר אליו, וגם מתוך כל חמשת החכמים או ששת החכמים שמופיעים במסכת מגילה, רבי נחמן בחר רק בין רבי נחוניה בן הקנה להביא את הנקודות שלו, אבל מי שבאמת רוצה להעמיק בזה ורוצה לבחור בחיים, אז לשאול את השאלות המתאימות, הכוונה היא איך להיכנס לזה לעומק. למשל, אינו מעמיד על מידותיי, האם הכוונה היא שכל דבר שעושים לי לא כראוי להסכים עם זה, לשתוק לזה, אמורות להיות איזושהי תובנות. אבל ברגע שבן אדם מתעניין בנושא בעומק, הוא יכול לרשום לעצמו את השאלות וגם יגיעו התשובות באופן המתאים. אבל אלו שלושת הדברים, אינו מעמיד על מידותיי. גם אגב רבי נחמן, אחד הדברים שמספרים עליו, שהוא לא התעקש על שום דבר. זאת אומרת שאם היה איזה כוח מולו, הוא לא התעקש. זה לא רק לא לגרום לריב. העקשנות אומרת שבעצם רק התפיסה שלי אומרת שככה זה טוב. ואם יש כוח שמתנגד, אז האדם המאמין אומר, יכול להיות שבאופן הזה זה יתגלה הטוב, ולאו דווקא כפי שאני רוצה. ראוי עוד להסביר את זה, אני רק אומר שבביוגרפיה של רבי נחמן יש רק פעם אחת שידועה לנו שהוא התעקש באופן בלתי מוכר בעליל, זה בעניין הנסיעה שלו לארץ ישראל. שם הוא ממש, החוקרים מבקרים אותו על זה ששם דיבור חריף כזה, שאשתו שואלת אותו, מה יהיה איתי? כשאתה תיסע, אמרת, תסתדרי, מה יהיה עם הבנות שלנו? יהיו של הדודות, תשובות כאילו של... מה? בכל אופן, זה באמת, והדבר המעניין שרבי נחמן מלמד, או ננסח את זה אחרת, מסופר עליו שהוא בצעירותו היה כעסן מאוד מאוד, כעסן זה גם סוג של עקשנות, כאילו אני כועס על דברים שלא הולכים כפי רצוני, אחר רבי נתן כותב עליו בשמו, שרבי נחמן אמר על עצמו שבצעירותו היה כעסן מאוד מאוד, לא רק כעסן, לא כעסן מאוד, אלא כעסן מאוד מאוד, והוא התחיל לשנות את זה כשהוא הבין שזה לא לרצון השם יתברך, איזה ביטוי ידים, שהבין שזה לא לרצון השם, אבל להשיא, של עניין ערך אפיים הוא הגיע לשיא שהוא היה בארץ ישראל, ששם הוא קיבל את השלמות של ערך אפיים. הוא אומר שזה גם הסיבה שמשה כל כך השתוקק לארץ ישראל, ולכאורה הוא שואל שאלה של כאילו של מורים גדולים, משה רבינו בחיר הבריאה שזכה להוציא את ישראל ממצרים ולהוריד להם את התורה, וכל מה שמשה רבינו זכה, אדם מכל אדם, זה מה שחסר לו להגיע לארץ ישראל, הוא באמת שואל שאלה
של העמקה, מה חסר למשה להגיע לארץ שהוא צריך על זה תף קוף תתבר תפילות, ואומר רבי רחמן, שהוא ראה שבארץ ישראל אפשר לזכות לשלמות של ערך אפיים. ערך אפיים זה סבלנות שנובעת מתוך אמונה, לא קשור לאופי נוח, אלא שבאיזשהו שלב בן אדם יודע ערך אפיים, שגם... מה? שהוא זוכה לערך אפיים, שגם אם ממש המציאות לא כרצונו, הוא לא כועס על זה, כי יש לו כזו אמונה, זה מדרגה גבוהה, זה לא זה מדרגה. שאין שום דבר לרעתו, ואין שום דבר שזה לא ברצון השם המדוקדק והמוחלט. אבל זה המדרגה הכי שלמה, בדרגות התחתונות אנחנו כועסים, עצובים, אבל שלמות של ערך אפיים, שום דבר לא יכול להפר אותנו מהשלווה. שום דבר לא יכול להביא אותנו לעצבות או לכעס, כי באמת אנחנו רואים את ה... את, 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 את האלוקות לא כדי, כדיבורי אמונה למתחילים, אלא זה שלמות הדבר. ובשביל זה, פעם חושב שלמדנו גם את הטקסט הזה, זה תורה קופנוני בלקוטי מורן, מי שרצה לראות את זה. ואז הוא מסביר גם את המילים שכתוב שאחרי שמשה ראה את ה-י"ג מידות של רחמים, השם השם, אל הרחום רחנון, איך הפעמים, אחרי זה באמת, כתוב ויקוד ארצה וישתחו. שואלת הגמרא, מה הוא ראה? איזה מהמידות גרמה לו לכזה ביטול? אז אומרת הגמרא בסנהדרין, יש שם שתי דעות, אבל אחת הדעות שהוא ראה ערך אפיים. זאת אומרת, משה רבינו השיג מה זה ערך אפיים, שזה הדבר המופלא הזה. אז הוא מסביר גם רבי נחמן את המילים ויקוד ארצה, כתוב ויקוד ארצה וישתחו, שהפירוש של זה המילולי, זה לקוד, זה מילה נרדפת ללהשתחוות. אבל רבי נחמן מבאר את זה ויקוד מלשון אש יוקדת. ויקוד ארצה, שהוא היה בוער ארצה לארץ ישראל. איזה, תראו כמה וורד שלם בקשנת מילים. ויקוד ארצה, שהיה בוער, יקוד יוקד, לאן? לארץ ישראל. השתוקק כולו לארץ ישראל. והוא נותן גם סגולה שם בתורה כפנוני רבי נחמן אומר, שמי שאומר, צריך כל אדם לבקש מהשם יתברך, שיהיה לו כיסופים וגעגועים לארץ ישראל, וגם שיהיה לכל הצדיקים כיסופים וגעגועים לארץ ישראל, הוא אומר, והוא סגולה להכעס ולעצבות. הוא אומר, עצם הגעגועים לארץ ישראל, זה בוודאי כולל גם את מי שגר בארץ, אנחנו יודעים שכל כך הרבה אנשים נמצאים בארץ ישראל והם חלילה מואסים בה, אז מישהו בחוץ לארץ הוא משתוקק לארץ ישראל הפיזית, ומישהו בארץ אז הוא רוצה להכיר את מעלתה הפנימית, או כמו שכותב הגר"א באיגרתו שהוא מגדיר את ארץ ישראל חמדת עליונים ותחתונים, שכל הבריאה כולה מתהווה לעניין הזה של ארץ ישראל. בכל אופן, למה הזכרתי עכשיו את העניין הזה של ערך אפיים, איך נכנסנו אליו, כנראה שלא העמדתי על מידותיי, שאז אמרתי לכם שרבי נחמן לא היה מתעקש. בכל אופן, יש לנו את המתכון הזה של שלושת הדברים הללו. בטרן הייתי בממוני, מימי לא קיבלתי מתנות, וכמובן מימי לא קיבלתי מתנות, אפשר להתחיל מהיום, שלא... ומה היה הדבר השלישי? כן, ובתן הייתי בימוני. עכשיו אנחנו פנויים ללמוד את הטקסט של רבי נחמן בפני עצמו, ואחרי זה אם נזכה נקשר את זה למובאה הזאת של רבי נחוניה הגדול. איתה בגמרא, אני חוזר שוב, במה ארחת הימים, אמר לו ותרן הייתי בממוני. לבאר זה צריך לידע מדעית בזוהר הקדוש. מה שכתוב בזוהר, וזה לשונו. עכשיו רבי נחמן מביא את הקטע מהזוהר, אמנם בארמית, אבל עם קיצורים לפי מה שהוא בחר לנכון. בואו ראה, תחזי,
בשית ימי בראשית, לכל אחד מששת ימי בראשית, לכל אחד, איתלי פרצופי דאו דרגה דהניג לי. יש לו פרצוף של אותו הדרגה שמניג לו, אז בפירוש שם בזוהר, כותב המתוק מדרש, יש לו, לכל יום יש מלאך שמניג אותו, את אותו היום, שמניג את הספירה של אותו היום. ולא תשכח יום דלי וטוב, ולא תמצא יום שאין בו טוב. אפשר גם להגיד שלכל יום יש את הספירה המיוחדת שלו, וגם את ספירת החסד. זאת אומרת, ספירת החסד הולכת עם כל הימים. ככה שם, משמע מהזור. אז יש פה בשורה חשובה ופרסום ראשון. אין יום שמה? שאין בו טוב. אלא מה? וכל יום איתלי גדר מלבר. וכל יום יש לו גדר מבחוץ. גדר, מה עושה גדר? מונעת מלהיכנס. והוא מסביר, דלא יעול כל ברנש לאו טוב, שלא ייכנס כל אדם לאותו טוב, והגדר הזה זה יכול להיות כגון חושך דחסה לנאורה, כמו חושך שמחסה לאור, ובגינדה, ובגלל זה, מן דאי הוא חייביה, חייב עדיין, מישהו חייב, מישהו יכול להיות גם חותם, או חייב הזה גם, בהקשר גם מישהו לא ראוי, ויעול למינדה רזין דאורייתא, והוא רוצה לדעת את סודות התורה, כמה נחשים ועקרבים מבלבלים מחשבתי, נחשים ועקרבים מבלבלים את המחשבה שלו, שלא דלא יעול לאתר דלאו דילי, שלא יגיע למקום שהוא לא ראוי לו. אז מצד אחד, יש פה בשורה טובה, שבכל יום יש טוב. כל יום. מצד שני, יש גדר על אותו יום. והגדר הזה לא פשוטה, בהתחלה נאמר חושך שמחסה לאור, ובהמשך נאמר נחשים ועקרבים. כל פעם שהמחשבות יטרידו ויבלבלו אתכם, תוכלו לשתף אישה את ראותה, הנה הנחשים והעקרבים מופיעים. אבל מסתבר שאנחנו זוכרים את הבורק, אין בו מים, נחשים ועקרבים יש בו, אבל תדעו לכם שנחשים ועקרבים מגיעים גם כשהבור מלא. זאת אומרת, זה היה מאוד מנחם אם היינו יודעים שהוא מגיע רק אותו זה, לפעמים שואלים חששות ודאגות, פחדים ודיכאון, יש סוג של נחשים ועקרבים שהם קשורים לבורק. כן, הבנתי טוב את דבריך, כי אני רוצה להגיד שהנחשים, אני רוצה לומר שהציטוט הזה הוא אמור להיות מנחם, אבל אני אומר לצערי זה לא כל כך מנחם, כי הנחשים ועקרבים לא, עוד מעט נסביר, הם לא מוותרים על אף אחד מאיתנו. הנחשים והעקרבים, יש כאלו שמכירים את זה רק כמטאפורה, ויש כאלו שמפעלים איתם מדי יום. אבל יש פה גם מידע חשוב, שכל יום יש לו את הנחשים והעקרבים שלו, זאת אומרת שבן אדם שניצח אותם ביום אתמול, זה אומר, גם, זה אמור לחזק אותנו, כפי בן אדם רואה איזה תוצאה, אני רואה את זה בלימודי ימימה, שמישהי מביאה איזה תוצאה, שבאמת נעשתה עבודה טובה, של תיחום המחשבות, של עבודה פנימית, ולמחרת הכל חוזר מחדש, וזה נורא מאכזב, אבל לאור הדיבור הזה של הזוהר הקדוש, כל יום יש לו את הנחשים והקרבים שלו, ואפילו יש לי חידוש יותר גדול, פה כתוב, שזה רק לששת ימי בראשית, ואנשים מדווחים שהנחשים לא שמעו על כך שבשבת הם פטורים מלעבוד, ובהרבה מקומות הם מתייצבים למשמרת, גם בשבת קודש. אבל מאן דאי הוא טוב, אומר הזוהר הקדוש, מי שהוא טוב, כל אילן נתירון אינן לממרי, כל אילו שומרים
עליו. זאת אומרת, במקום להפריע לו, הם שומרים עליו, ונאמר פה את המשפט הכי מדהים, וקטגור נעשה סנגור. אנחנו עוד לא יודעים מה זה, אבל זה משפט נורא מעודד. ויעלו לי, והם מעלים אותו לטוב הגנוז. מי מעלה אותו? הנחשים והקרבים. וימרון מרנה ה, כאילו אומרי האדם הזה, ברנש טוב וצדיק וירא שמיים, באי לאילה קדמך. הוא רוצה להגיע, הם מציגים את האדם הזה, רוצה לבוא אליכם, אל הטוב, ואהו טוב גנוז יהי מלון, והטוב, כביכול לטוב עצמו יש נוכחות, הטוב עצמו יש לו דיבור, בפירוש בזוהר הוא אומר, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו כביכול אומר, ואהו טוב גנוז יאמר, פתחו לי, תפתחו לו את השער באי תרה דאיקרי אהבה, באותו שער שנקרא באהבה, או באי תרה דאיר תשובה, תפתחו לו את השער, כל צדיק כעול כפון דרגה דילי, כל אחד יעלה וייכנס בשער המתאים לו, ואין טוב אלא תורה. וכשאדם רוצה להגות ולחשוב בתורה, היינו ברזין דרייתא, היינו את הסודות, רוצה לגלות את האור שיש בלימוד, אינון נתירים ונחשים ועקרבים מבלבלים מחשבתי, זאת אומרת, ואילו הם המחשבות שבאים לאדם, זאת אומרת, רבי נחמן אומר פה מפורש, שהמחשבות הם הנחשים והעקרבים. המחשבות שלנו מונעות מאיתנו מלהיכנס אל הטוב שיש בכל יום. זאת אומרת, כל יום זה כמו גן מיוחד, גן יומי, גן עדן, כל יום. כל יום ויום זה גן של טוב. ולא כל אחד ראוי ויכול להיכנס אל הטוב. ויש שם שומרים. וגם אומר חושך שמחסה לאור, כל יום מסתיים בחושך. זאת אומרת, הוא התחיל אמנם גם בחושך, ועירה ובוקר, הוא רוצה להגיד, כאילו היה אור, איזה הבנה, איזה שמחה בריאות, ומגיע חושך. זאת אומרת, ושוב אני צריך להפוך את החושך הזה לאור. כל יום זו התמודדות. ויש פה דימוי מאוד מעניין שהזוהר מביא, זה נחשים ועקרבים. נחשים זה המחשבות. נחש המחשבות. מחשבות שיש לאדם שמספרות לו כמה המצב לא טוב. כתוב שתורה פייטד ולפתי מורן רבי נחמן אומר, צריך להיזהר מאוד מעצות ועצלות, בעיקר נשיכת הנחש על ידי עצות ועצלות. כמו שכתוב, הנחש עפר לחמו, אומר עפר, העצמות היא קשורה ביסוד האפר. ובכל הנחש, איך הוא? הנחש זה כוח רוחני שקיים בעולם, שעניינו למנוע מאיתנו לנגוש את הטוב. הנחש זה כוח רוחני שקיים בעולם, שעניינו למנוע מאיתנו לעבור את הגדר. עניינו למנוע מאיתנו לעבור בשער, שלא נפגוש את הטוב הזה. מה הכוונה שלא נפגוש? שנפגוש את הטוב הזה, צריך להכין כלי, צריך, בעצם פה בזוהר הוא רמז, בשביל לפגוש את הטוב, אני צריך להיות טוב. והשאלה היא המעשית, איך בעצם, מה מזכה אותי להיות טוב, בשביל לפגוש את הטוב הפנימי. זאת אומרת, איך אני יכול לזכות להיכנס בשער האהבה? עוד מעט אנחנו נראה שהסיפור של רבי נחוניה הגדול, שרבי נחם מצרף אותו לקטע של הזוהר, הוא המפתח איך להיכנס בשער האהבה, איך להיות טוב. הוא בעצם
אני כבר עומד לכם שאומר רבי נחוניה בן הקנה, שלושת הדברים שהוא עשה הפכו אותו להיות טוב כל יום. שלושת הדברים הללו אפשרו לו להיות קשור טוב, דהיינו אהבה, דהיינו חסד, ומילא הוא יכול לפגוש את הטוב שבכל, שבאותו יום. הוא יכול להגיע אל הפתח. מה מיוחד פה? שהנושא הוא ימים, ימים ולא שנים, ימים ולא שבועות. רואים את זה גם אצל יעקב אבינו. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. מה ההמשך? ויהי, מישהו זוכרת מה, לי יש את הטקסט מולי, מה מיד אחרי זה נאמר בפסוק, זה באותו פסוק, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב. ימי יעקב. זאת אומרת, פה יש בה לחדד את העניין, מה? ואומנם, שוב מוזכר שנים, וימי יעקב שני חייו, 7 שנים ו-40 שנה, ומה הפסוק הבא? ויקרבו ימי ישראל המוף. ימי ישראל המוף. אומר על זה אורח חיים הקדוש. כל, שהחיים שלנו מורכבים מיחידות של ימים. אנחנו חיים ימים, וכל יום, שבן אדם זוכה להיות נוכח בו, שבן אדם זוכה ללמוד תורה, לקצת לפגוש את הטוב שבאותו יום, אז אותו יום כביכול מאיר באופן נצחי, וגם אם לפניו וגם אם לאחריו בעתו. אבל הרעיון זה להתייחס לחיים שלנו בהקשר של יחידות שנקראות יום. אנחנו נגיד, יש לו תורה על זה. ושעין בית ולוקטי מרן שאומר, היום אם בקולו תשמעו, זה כלל גדול בעבודת השם. כלל גדול. מה זה כלל גדול? שההבנה הזאת שהוא עומד להגיד בשורות הבאות, היא כוללת המון המון, כלל גדול בעבודת השם, כוללת הרבה פרטים, שלא ישים לנגד עיניו, כי אם את אותו היום שעומד בו, זאת אומרת שבן אדם מתרכז ביום שלפניו, בהמשך הטקסט הוא כבר מצמצם, זה אומר את אותו היום ואת אותה השעה שעומד. אותו יום, את הנחשים הם גם לא רק כל יום, אלא כל שעה יש להם את ה... את ה... כמובן כל אחד לפי ההתמודדויות שלו. אבל הרעיון הוא שמתחדד פה שהנחשים הללו, קודם כל הם בתפקיד. יש להם תפקיד. הם השומרים. הם השומרים על השער, הם הגדר. ואת אומרת, אם בן אדם שהוא לא טוב פוגש את הטוב, זה כביכול לא מועיל לו. ולפגוש את הטוב שבכל יום, לזכות להיות נוכח בו, לזכות לחדש בו, לזכות לשמוח בו, צריך לעבור את הגדר. אבל מה שמיוחד פה, אינני יודע מי מכם חווה את החוויה פעם, שמחשבות תורדניות מנעו ממנו מלהיות נוכח בטוב שקיים. יש פה מישהי שחוותה את זה פעם? עכשיו, על מה שמיוחד פה, שהוא ממש נותן להם שם, מנחשים ועקרבים. נחשים ועקרבים. עכשיו, אז הנחשים, כפי שאמרת, הם יותר מוכרים לנו מדימוי. אני לא ידעתי מה להגיד, שאלתי באיזה שיעור, ביקשתי את עזרת הקהל, אם יש להם רעיון על העקרבים. אני אגיד לכם שתיים מהרעיונות שהמשתתפים הציעו. אחת הציעה שכתוב שיש כמה דברים שהם באים בסך הדעת, אומרת הגמרא, מציעה והקרב. אז בסך הדעת
וכשאני מסיח את דעתי מכך שהשם מנהיג את העולם והכל לטובתי, אז הקרב הוא כאילו, הוא מונע משאני מסיח את דעתי, הוא מקיש, הוא עוקץ. קרב בא באסך הדעת, זאת אומרת, מה הוא עושה? שאני מסיח את דעתי, זאת אומרת. והייתה עוד הצעה, שהקרב הוא מקיש לאחור, זאת אומרת כאילו, שזה במחשבות זה רגשות אשמה. יש מחשבות עצבות ודאגה שזה קדימה, רגשות אשמה זה אחורה, דברים, זאת אומרת, יש מחשבות שמונות ממני את הנוכחות כלפי העתיד וחששותיו, יש מחשבות שלוקחות לי את כל תשומת הלב ואת כל השלווה, זה כלפי העבר ו... הדברים. וואו, איזה יופי. זה בשיעור הבא אני עושה גם. נכון. המילה הקרב, יש את המילה. פה מציעים גם את ההבדל בין הקרב לנחש. עכשיו בנקודה הזו, אז הנה אז מצאנו שנחש והקרב לצורך הסמלים שלנו, הנחש זה המחשבות על הקדימה שפוגעות בנו והקרב. אם זוכים, זה מה שאנחנו לומדים פה, שהנחשים והקרבים, התפקיד שלהם למנוע מאיתנו להתרכז בהווה. כן, כי יש ביום הנוכחי שיש בו טוב. זה, על זה מכוון, זו מטרת השיעור, להסביר. ביום יש לך, המשך היום, ברגע הזה, כל רגע להתפקד ברגע, מה שאני עושה עכשיו. זה כבר התרופה, הנחש והקרב, מה הוא מבקש? שלא תהיה ברגע, או בעבר, או בעתיד. ולכן רבי נחמן גם אחרי זה הכניס אין טוב אלא תורה, כי אחד הדברים שנפגעים מהמחשבות הלא טובות מהנחשים והקרבים זה יכולת החידוש שלנו, כי כל אחד מאיתנו הוא מתרכז בטקסט, הוא לומד את הלימוד תורה היומי שלו, את החומש עם רש"י, כל התבוננות מביאה את החידושים, מביאה את ההבנות, אבל כשאנחנו טרודים בנפש לא רואים כלום, לא שומעים כלום, זאת אומרת אנחנו מתפקדים ברוך השם, אבל לא פוגשים את החידושים, את הטוב שיכולנו לחדש, שבן אדם באמת נוכח. זאת אומרת, בכל יום יש טוב בכל מיני מובנים, אבל גם הטוב, החידושים שיכולים להיות באותו יום. לפני שאני אחזור על הטקסט, אני רוצה לומר עוד משהו על יעקב אבינו. אז התחלנו עם העניין הזה של הימים. ימי יעקב. כל יום זה יחידת חיים בפני עצמה. יש שאלה, למה יעקב עושה עניין גדול ממנשה ואפרים? ששימו לב מה הוא אומר להם קודם כל. הוא אומר להם, שואלת איפה זה נמצא? זה בפרשת ויחי. לא. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ושמחה אלוהים כפיים כמנשה,
וישם את אפרים לפני מנשה. אבא שלי שיהיה בריא, יש לו דבר תורה קבוע לפרשת ויחי, וברוך השם הרבה דברי תורה מתחדשים, אבל זה ככה אומר לי בעברה האשכנזית הבני ברקית, ככה כל שנה, אני מחכה לזה, גם השנה אני מחכה שלדבר איתו ביום שישי, אומר, תראה מה זה, ינקב אבינו אמר לפני יותר משלושת אלפים שנה, שכל אבא יהודי יברך את הבן שלו, ישמחה אלוהים כפיים לכם נשא, אומר, ראית אבא אחד שאומר לילד שלו ישמחה אלוהים כראובן ושמעון, כלוי וכיהודה, 3,000 שנה ויותר, כבר 3,000, אולי אפילו קרוב כבר ל-4,000, עם ישראל מברך את ילדיו, כפי שציווה יעקב אבינו. בך יברך ישראל, שנבין איזה אומץ זה. יעקב אבינו קבע שאב יברך את בנו, שהוא יהיה את בניו, כאפרים וכי מנשה, ועם ישראל מקיים את זה. אלפי שנים. בלי שינוי. למה? כי יעקב אבינו קבע. עכשיו אנחנו נברר למה יעקב אבינו, מה... אחד הביורים, יעקב אבינו הגיע למצרים, לפגוש את יוסף, הוא נורא התרגש. והוא גם הנמיך ציפיות, כי אמרו לו תשמע, הוא משנה למלך מצרים. 22 שנה הוא כבר לא בחברה יהודית. אין לו מניין, אין לו חבות, אין לו זה. יש לו שני בנים. הוא בא והוא רואה את הבנים שלו גם, כנראה לבושים, כמו פרעונים, כמו נסיכי מצרים. והוא מתחיל להיות איתם בקשר. והוא רואה שכל רוח ישראל סבא, זאת אומרת, כל מה שהוא העביר, זה הביטוי ישראל סבא, מיעקב אבינו, ישראל, כל מה שהוא העביר אצל יוסף, הכל נמצא אצל מנשה ואפרים. הוא אומר, הדבר המדהים הזה, של לחיות כל כך הרבה שנים בחברה, שאין בה שום תמיכה חברתית, אדם מאוד מושמע בחברה, והם שומרים, על יהדותם, לא סתם על יהדותם, בגאון יעקב, באון, אומר, זה אני מאחל שכל אבא יברך את בניו, לאן שתתגלגל, בצבא, באוניברסיטה, בעולם, והחברה כולה מסביב תהיה אחרת מכל עולם הערכים שלך, שיהיה לך את הכוח הפנימי, את גאון יעקב, את השדרה הפנימית, להיות כמנשה ואפרים, איתן, ביעד איתך. עכשיו זה, אתם יכולות להגיד, סתם שרבו המפרשים, שימרו עוד דברים על העניין הזה, על בעצם הברכה הזאת, שיהיה לנו את העוז להישאר על עומדנו מול סביבה, היא לגמרי, לא תומכת בדרכנו, אנחנו יודעים שסביבה זה הדבר שהכי משפיע על האדם. הרב אשלג אמר פעם שאי אפשר לעמוד בפני השפעתה של הסביבה. אז איך בכל זאת, מהי הבחירה של אדם? לאדם יש בחירה באיזה סביבה להשתייך. מהרגע שהוא בחר את הסביבה, זהו. זאת אומרת שהוא בחר שההשפעות של אותה חברה ייכנסו אליו. זאת אומרת, מהרגע שבחרת, הבחירה היחידה זה לאיזה חברה להשתייך. אבל מהרגע שבחרת, אתה כבר חשוף למלוא התכנים של אותה חברה. אז בכל אופן, זה על פי דרך הטבע. הבן אדם יכול להיות בנקודה הפנימית שלו, גם כשמסביב יהיה מסר. זה גם מה שהרבי לובביץ' נכת השליחים שלו, שגם שנמצאים במקומות הכי מרוחקים והכי בודדים, זה אפרים וכמנשה. אגב, אם הזכרתי את הרבי, הרב סלוביצ'יק סיפר, שהוא הכיר אותו שהרבי היה בברלין, הרבי למד באוניברסיטה, למד גם בברלין וגם בפריז, בברלין הוא היה שומע חופשי במתמטיקה, ובברלין הוא למד הנדסה,
גם הוציא, בפריז הוציא תואר מהנדס מוסמך, שאחרי זה הוא גם היה, עבד בזה כמה שנים בצי האמריקאי בארצות הברית. אגב, למרות זה לא קשור, אבל אני אוהב לדבר עם הרבי, תדעו לכם שהרבי לא תכנן להיות רבי. ההשקעה שלו בלימודי הנדסה, זה היה לימודים מאוד תובניים להוציא תואר מהנדס בפריז באותם שנים. והוא ממש השקיע בזה מספר שנים, וזאת אומרת שההסכמה להיות רבי ולהניע הייתה ממש בשינוי גמור לתוכניותיו. בכל אופן, אז שהוא היה ב... מה? הנקודה היא, יש חוקרים אגב, שמצאו גם את גיליון הציונים שלו ואת הגיליון נוכחות. מסתבר שפעם בשבוע, בימי שישי, רואים את היה עוזב במוקדם, באמצע. בכל אופן, מה רציתי לספר לכם? נחמד לדבר על הצדיקים. כן, אז הרב סולובייצ'יק סיפר שכשהרבי היה בברלין באוניברסיטה, הוא היה הולך עם תפילין בכיס. היה עושה כבר הנחת תפילין לסטודנטים יהודיים בצינה. היה הולך גם כל יום אחרי האוניברסיטה, ב-4 הוא היה הולך למיקרו. הרב סולובייצ'יק חשב שזה הזמן היחיד שהוא הולך, הוא אומר, אז חסידים שמספרים את הסיפור, אומרים, זה מה שהוא חשב, שרק ב-4 הוא הלך. זאת אומרת, זה נחמד, כאילו אחרי האוניברסיטה הולך למיקווה. כל אופן, יכול רק לומר במשפט אחד, שאם הרבי היה מגיע לארץ ישראל, השפעתו העולמית הנמשכת הייתה מתמעטת בכמות או באיכות שעם ישראל לא ראוי לזה. אני אומר את ההסתכלות שלי, זה לא להיכנס לדיון. כל אחד אומר את זה, שאם הרבי היה עולה לארץ, היכולת שלו לנהל את מה שהוא ניהל היא יורדת, אבל תרשו לי למחוק מהפרוטוקול את הדברים הללו, כי זה טוב גם לשאלה להישאר כשאלה. תודה על שאלתך. אין לי תשובה לעת אותה. טוב, עכשיו, אנחנו חוזרים תסתכלו, כשאדם רוצה להגות ולחשוב בתורה, היינו ברזין דאורייתא, אינון, נפירין ונחשים, והקרבים מבלבלים מחשבתי. זאת אומרת, שחלק מהעניין של להיכנס לטוב שבכל יום, זה להגיע להצליח ללמוד. כל אחד מאיתנו יכול להקדיש כמה דקות ביום ללימוד, אבל אנחנו רואים איזה הבדל יש בין שאנחנו פנויים ושלווים, מה אנחנו מגלים בלימוד, לבין שהמחשבות תורדות אותנו, עד כדי כך שאנחנו לא בטוחים בכלל אם קראנו את פרשת השבוע, שאמרנו ברכת המזון. מכירים אנשים כאלה ששמים ברכת המזון ושואלים את הישים לידם, אם הם בירחו. זה יכול להיות גם בלימוד היומי שלנו באותו עניין. ואילו הם המחשבות שבאים לאדם. כשאדם רוצה וחושק עד מאוד, פותחים לו. זאת אומרת, הוא נותן לנו את הביטוי, רוצה וחושק עד מאוד, כנ"ל בזוהר הקדוש. אזי, כל יום ויום אצלו גדול עד מאוד. אומרת, יש רחת הימים, זה בעצם כל יום ויום אצלו גדול עד מאוד. גדול במובן של הטוב שהוא פוגש, כי רואה הוא משיג הטוב הגנוז. היינו רזין דאורייתא השייך לאותו היום. וזה ששאל התנא, במה הארכת הימים?
זוכרים מי זה היה התנא ששאל? רבי עקיבא. במה ארכת ימים, היינו, באיזו מידה מן המידות, נכנסת לטוב הגנוז. זאת אומרת, בעצם הוא שואל אותו, זו הגדרה מאוד מדויקת, באיזה מידה מן המידות. נכנסת לטוב הגנוז, וארכת הימים שלך להיות גדולים, ופה רבי נחמן מדייק לנו, זה שכל יום ויום יהיה גדול, לא מה שאנחנו קוראים אריכות שנים. יכול להיות שגם רבי נחוניה היה בגיל מופלג, ייתכן מאוד שכן, אני לא זכיתי להסתכל, לקרוא על זה קודם, אבל רבי נחמן נותן את הדגש אל הימים בעצמם. וישיב לו ותרן, הייתי בממוני, שזוהי מידת אברהם אבינו. והתארה, זה שער שנקרא אהבה. הוא סיטרא דימינא, והוא מצד ימין. זאת אומרת, שבעצם, רבי עקיבא שואל אותו, במה ארכת הימים? רבי עקיבא אומר, אני יודע שכל יום יש לו את הגדר שלא נותנת להיכנס לטוב. ואיך אתה נכנסת אל הטוב שבכל יום, הוא שואל את רבי נחוניה הגדול. מה הייתה הדרך שלך? הוא אומר, אני נכנסתי בשער האהבה. זאת אומרת, שער החסד. זאת אומרת, וזה גם מתאים למה שראינו למעלה, הסתכלו בפסקה השנייה בעמוד, שמתחיל מן דאי הוא טוב. הפסקה השנייה אחרי ש... מצאתם אבל מן דאי הוא טוב, אבל מן דאי הוא טוב, מי שהוא טוב, כל אלו השומרים, הם קטגור נעשה סנגור. במילים אחרות, רבי נחוניה הגדול אומר, אני למדתי להיות טוב. אלו, שלושת עכשיו, להיות טוב במגע בין אנושי, זה מאוד ברור מה זה להיות טוב ב... לא עמדתי על מידותיי, וותרן הייתי בממוני. בשונא מתנות, לכאורה, זה לא כל כך ברור איך זה קשור לחסד. אבל ברור לנו שזה גם קשור לחסד, גם אם אין לנו את המילים איך להסביר את זה. לפעמים, כשבן אדם נמנע מלקבל את מה שלא שייך לו, זה לעשות גם חסד עם הנותן. זאת אומרת, זה פוגע לא רק במקבל, שהוא מקבל משהו שלא שייך לו. זה חסד גם כלפי הנותן שהוא שומר על הגבולות שלו. בכל אופן, אומר רבי נחוניה הגדול, סוד הכניסה שלי לאריכות ימים, לפי ביורו של רבי נחמן, זה ידעתו של אברהם אבינו, וזה האהבה. רבי נחמן בחר משלושת הדברים שאמר רבי נחוניה הגדול, בעיקר את הוותרן הייתי בממוני, כי זה הדבר הכי משתיק, והוא סיטרא דימינא. ואית בתיקוני זוהר, מסיטרא דימינא, מצד ימין, מוכח יברא כספא. עכשיו, הביטוי הזה הוא לא לגמרי מובן לי, אני יכול רק לנסות לתרגם אותו, מצד ימין, המוח, מה זה חיברא בארמית או בתרגום לעברית? אז מה זה? זה כנראה גוון לבן, זאת אומרת, מסיטרא דימינא, מוכח חיברא ככספא. אז עכשיו, מוכח חיברא לבן, אם אני מבין נכון, אז כביכול מחשבות לא טובות הן שחורות, ומחשבות של חסד זה לבן, בהירות, מוכח חיברא ככספא. היינו, ככסף, כן? כסף באומן של מתכת, של... היינו, שכל המקטרגים, כל הנחשים והקרבים, היינו המחשבות זרות שמבלבלים מחשבתי, נעשים חיברה וכספה. זאת אומרת, אני חוזר שוב לביטוי בזוהר, מתיקוני זוהר, מסיטרא דימינא, אם בן אדם אוחז בצד ימין, הכוונה היא שהוא נוהג במידת החסד, שהוא נוהג במידת האהבה, שהוא גם ותרן בממונו, אבל ותרן בממונו מתוך אמונה, לא מתוך שהוא פרייר, מתוך שהוא מאמין שלא יחסר לו כלום, וככה גם הוא לא עומד על מידותיו. לכך נאמר באברהם, באברהם זקן בא בימים. היינו, אנחנו נדרוש את המילים, בא בימים, זה כבר נכנס אל תוך הימים.
היינו, שכל הימים שלו שלמים וגדולים, כי מסיתר דימין המוחה חיברה ככספה, ומן הקטגור נעשה סנגור, והיה יכול לבוא בכל יום אל הטוב הגנוז השייך לו. במילים אחרות, לכל בן אדם יש מקטרגים. בכלל, מקטרגים. אם הוא זוכה להעמיד על מידותיו, זאת אומרת, לשנות את הטבע שלו, אז גם המקטרגים שלו משנים את טבעם. במילים אחרות אומר רבי נחוניה בן הקנה, בזכות שלושת הדברים הללו, אז המקטרגים שבכל יום, כי הרי זה לא אנושי, אדם רוצה לקבל מתנות, אדם רוצה להתעקש שדווקא מה שהוא רוצה יצא לפועל, ואדם לא רוצה לוותר על מה שהוא חושב שמגיע לו. והיכולת לפעול כמו בן חוניה בן הקנה זה רק מתוך הבנה, מתוך אמונה, שלא יחסר כלום. ומתוך אמונה של לנהוג במידת החסד. ואז הוויתור והגמישות מול מה שקורה, הם אלו שהופכים קטגור לסנגור. כי גם אני הייתי קטגור. כשאני לא מוותר למישהו בכסף, באותו רגע אני הקטגור שלו. ברגע שאני מוותר לו, אני הופך להיות, אני בעצמי עברתי תהליך של קטגור שנעשה סנגור. וגם העומד מולי באותו רגע, הופך להיות קטגור שהפך להיות סנגור. אז עם אלה גם, יש לנו את היכולת להיכנס בשער של אותו היום. אם ישאלו אתכם מה למדנו היום, אז תגידו לאלף נחשים. ואולי נקרא ככה לשיעור, אני שולח לי את ההקלטה לאנשהו, נקרא לזה אילוף נחשים. היו רוחות ושמחות. Thank you.